יש פה טקסט שכתבנו מראש, ואנחנו ניתן לתוכנה להקריא את הטקסט. כמו כל מהנדס הייטק מצוי, גם יריב זרידי יושב מול מחשב כמעט בלי הפסקה מבוקר עד ערב. גם לו יש סטארט-אפ ולחץ ודדליין, ובנוסף עוד אתגר קטן. יריב לא יכול לראות שום דבר שכתוב על המסך שלפניו. שלום, אני תוכנה קולית להקראת טקסטים לאנשים לקויי ראייה. יריב הצטרף לאיציק ארביב, לקוי ראייה בעצמו, שהקים במשרד הזה את Let's Talk, חברה לפיתוח תוכנות שבזכותן גם עיוורים יכולים לקרוא. מה שכתוב במסמך הוא מקריא כרגע. הנה סורק שלומד לקריין גם פרק תנ"ך בתוך 7 שניות. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זו כבר מצלמה שיודעת להגדיל כל טקסט פי 50 לכבדי הראייה. ניתן פשוט לבוא ולהגדיל את הטקסט הזה עד פי 48. פיתוח ותפעול של טכנולוגיות לעיוורים דורשים כאן התמצאות, זריזות והדרכה. בכל זאת לאיציק חשוב לקבל לעבודה רק בעלי מוגבלויות. אנחנו לא יכולים לעבוד עם העכבר אלא עם המקלדת, וזה עבודה שונה לחלוטין, להגיע מנקודה לנקודה במסך. צריך לקרוא איזשהו קוד ממכשיר או ממחשב. זה לא בושה לשאול בן אדם מה כתוב פה. אבל החברה הכל כך מיוחדת הזו היא מקרה נדיר. רק 45% מבעלי הנכויות בישראל, גם הקלות, מצליחים להשתלב בעבודה. משפחות עם מוגבלות מרוויחות בממוצע 5,000 שקלים פחות מאחרות. אדם שהוא לקוי ראייה או עיוור, הוא מגיע בנקודת הנחה שהוא לא יכול לעבוד, הוא לא יצליח לעבוד מול מחשב, ואנחנו באמת מוכיחים לו שהטכנולוגיה היום היא טכנולוגיה מדהימה. וזו כנראה הסיבה לשינוי הגישה במשרד התמ"ת. המטה לשילוב מוגבלים בשוק מציע לסבסד בכל חברה עסקית עד 40% משכרם של עובדים בעלי נכויות. הממשלה נכנסת ואומרת, אני רוצה לשלב את המוגבלים בעבודה, משם תבוא בסופו של דבר הצמיחה הכלכלית של מדינת ישראל. עד סוף השנה מקווים במשרד לצרף לתוכנית עשרות חברות, כדי שגם הן יבינו עד כמה עובדים מיוחדים יכולים לתרום לעסק. בינתיים אגב, יריב כבר עובד על תוכנה חדשה, שאיתה, שימו לב באולפן, הוא יוכל בקרוב להגיש חדשות. מקים יעקב, בחזרה אליכם. יפה מאוד, תודה רבה. בעולם הרפואה, המקרה של אדם התורם 2 איברים לאותו מנותח הוא נדיר ביותר. על אחת כמה וכמה כשמדובר באב התורם לביתו כליה וגם עונת כבד. זה קרה בבית החולים בלינסון, וכתבתנו לענייני בריאות הילה אלרועי מביאה את הסיפור. צוות חדר הניתוח בבית החולים בלינסון רגיל כבר לדרמות, אבל גם הם לא הצליחו להסתיר את ההתרגשות שלהם כשאבא אחד החליט לתרום 2 איברים כדי להציל את ביתו. بفكر يعني اني انا يعني قدمته اللي لازم انا اقدمه يعني ما فيش شيء يعني انا مش متميز يعني انا بعتقد كل اب عنده نفس الشعور يعني. משפחת אל-חמרה, תושבי הגדה, עברו מרופא לרופא, מבית חולים אחד לבית חולים אחר, הכל כדי לברר מה הסיבה לכך שביתם סובלת כל כך. وصلنا الأردن يعني عدة مستشفيات تعاملنا معها. هلا فالراجعة كمان كان عبارة عن يعني النتائج يعني مهدئات يعني بعد سنة يرجع الأمر من أول وجديد. المرض بلش وأنا يعني عمري صغير 2 فطول يعني عمري 19 سنة 19 سنة وأنا أعاني وحاس حالي إني مش زي أي بنت ثانية. לפני 4 שנים הגיעו לבית החולים בלינסון, אז התברר שסאז'ה סובלת ממחלה בכבד שפגעה גם בכליותיה. הפתרון היחיד עבורה היה השתלת עונת כבד והשתלת כליה. זה סיפור מאוד נדיר. אם מסתכלים בתיאורים בספרות אולי יש מקרה או 2, בטח לא במרווח זמן כזה. כשהיא נכנסה לדיאליזה, הוא אמר, אני מוכן לעשות הכל. אמרתי לו, צריך גם לתרום כליה. הוא אמר, אני מוכן לתרום 2 כליות. אמרתי, אתה לא צריך לתרום 2 כליות. לפני כחודש עברו את הניתוח הראשון, שבועיים לאחר מכן, אחרי שראו שהכבד נקלט, חזרו סוהר וסאז'ה לבית החולים, והפעם כדי להוציא את הכליה הבריאה של האב ולהשתילה אצל ביתו. אינשאללה בבלש חיה ג'דידה. אינשאללה בדרוע הג'אמעה. אינשאללה بدي أتعلم دراعة جامعة إن شاء الله بيت لحم أسجل إن شاء الله إنجليزي وبدي أدرس وبدي أخلص تعليمي وبدي أعيش زي أي بنت يعني خلص أخلص المرض وبلش حياة جديدة.
צמד הניתוחים הנדיר עבר בהצלחה, ואחרי שנים של סבל וחוסר ודאות, עכשיו כבר ברור שהחיים של סאג'ה ייראו מהיום הרבה יותר טובים. עם עזרה של אבא כמובן. ستارة يعني بتمنى لك إن شاء الله تكون يعني قوية وأقوى مني كمان. شد حيلك وتعيش حياتك. ושיטה פשוטה, כנראה גם עובדת טוב מאוד, לגנבה מהסופרמרקט. למלא את השקיות בכל טוב ולצאת החוצה, בלי לשלם. מה יותר פשוט? גנב אחד סולם עושה את זה שוב ושוב ושוב עד שתפסו אותו. הנה כתבתה של שלי טפירו. עליות המחירים בשנה האחרונה לא השפיעו כנראה על האיש הזה, שפיתח שיטה משלו לחסוך בעלויות. המקום סניף טיב טעם ברעננה, מצלמת האבטחה קלטה את האיש הזה כמה פעמים מעמיס שקיות בכל טוב, וצועד באדישות החוצה, מבלי לשלם. אנחנו רואים על מוצרי כלכלה יומיומיים, חלות, מוצרי חלב, ואפילו חטיפי בונזו. איך עבדה השיטה ועד כמה זה פשוט. האיש חזר שוב ושוב לסופר, גם כאן תיעדה אותו מצלמת האבטחה חומק מתשלום. במקרה הזה הקופאית הבחינה בנעשה והחלה לרדוף אחרי הגנב. יש פה מקרה קשה, מקרה אורגני קשה, של בחור שמתמודד עם קשיים רבים ביומיום שלו. למרבה ההפתעה, גם כאשר קצין הביטחון הבחין שללקוח אין קבלת קנייה, הוא לא הצליח לעכב אותו. אם לא תשחרר אותי אני ארוג אותך, אמר הלקוח לקצין הביטחון והוסיף, אני אכנס לבית שלך דרך החלון וארוג אותך. לא מדובר פה בגניבה בכמויות מסחריות של סחורה או הספקה, לא מדובר פה בתרגילי עוקץ מתוחכמים, מדובר על פניו בגניבה של חלות וקוטג'. תקראו לך חוצפה או קלות דעת, גם העובדה שהאיש חזר שוב ושוב לאותו הסניף סייעה בסופו של דבר ללכידתו. המשטרה מהירה להגיש נגדו כתב אישום, בניסיון למנוע ממנו את הפעם הבאה. עונת בהמשך פרידה מהאומן אורי ליפשיץ, שהובא היום למנוחות. והרגעים הגדולים של ברצלונה. מסי! גול! גניאל!